מניחים דבר פריצות על שמחת ביניהם. הלא ידוע שעיקר העניין תלוי בכל הפעולה שהאדם עושה. אם השם יתברך מדבק עמו עם הפעולה היא, אז בוודאי יצליח בה. ואם חס ושלום הקדוש ברוך הוא מתרחק, אז ממנו לשווא יהיה כל עמלו. אומר לנו החפץ חיים, שחס ושלום התחלנו לדבר שאנשים מביאים, עושים ריקודים מעורבים בחתונה ומרשים לעצמם לעשות אירוע לא צנוע. אז אומר לנו החפץ חיים, אני אומר, אם אדם לא מצרף את הקדוש ברוך הוא איתו בכל פעולה ופעולה שהוא עושה, אומר הרב, לא תהיה לו סייעתא דשמיא, מיעוט הלשון. ואם חס ושלום הקדוש ברוך הוא מתרחק אז ממנו, אם מדבק עמו עם הפעולה היא, אז בוודאי מה שהוא עושה יצליח. אבל אם הוא גרם שהקדוש ברוך הוא מתרחק ממנו בפעולה היא, אומר הרב, תראו את הלשון, לשווא יהיה כל עמלו. כל מה שהוא יעשה, הכל ייפול. הוא לא יצליח בשום דבר, זה לא יפעל. עכשיו מה אדם מתחיל, זוג מתחיל את הנישואים שלו, מתחיל מה שנקרא את החיי המשפחה שלו. זה עכשיו, זה הספתח שלו. עכשיו הוא מתחיל את הספתח, מה הוא עשה? תראה איזה נזק הוא עשה בלתי הפיך. הרי אנחנו אומרים הכל הולך אחרי ההתחלה, ראש השנה, ראש של כל השנה. אחרי שאתה רוצה לעשות דבר כזה בהתחלה, בתחילת הבניין של הזוג, אומר הרב, תסתכל מה יצא מזה. ואם כן בענייננו, בעת שהחתונה מתנהג בדרך פריצות, בוודאי אין השכינה שורה שם, ושעירים ירקדו שם, ובוודאי אין תכלית זיווג ביניהם יעלה יפה, ויהיה קטטות ומריבות ביניהם. וכן זרעם לא יהיה נכון לפני השם. ואיך יניחו דבר כזה? מי יודע רבותיי, כמה גירושים קורים בגלל הדברים האלה. מאיפה לנו לדעת? אתה גירשת את השם יתברך מהבית שלך, מחיי המשפחה שלך. אומר הרב, זה לא יצליח. אין תכלית זיווג ביניהם יעלה יפה. ואיך יניחו? הוא אומר, איך עושים דבר כזה? אני לא מבין. הוא רואה מה שכתב הבח משם המנהגים, אבן העזר, סימן ס"ב, כאשר יש בחופה אנשים ונשים בחדר אחד, אין לומר שהשמחה במעונו. אל תגיד, ברוך אלוקינו, שהשמחה במעונו, שאכלנו משלו. אל תגיד. דאין שמחה כשיצר הרע שולט שם. הוא אומר, לא, אין שם שום שמחה. אז מה באת לעשות? באת לתקן, נמצאת מקלקל. פלא פלאים זה. וכן כתב הבית שמואל, וכתב בעל ברכי יוסף, שכבר כדמם בזה, ספר החסידים, וזה לשונו שם, עם נשים יושבות בין האנשים. הוא לא מדבר על ריקודים, רבותיי, תראו, רק על יושבים, שהרהורים שם. לא ייתכן לברך שהשמחה במעונו, בזה לשונו, סימן קס"ח, אל תערב בנים ובנות פן יחטיאו, וכתיב אז תשמח בתולה במחול והיינו לבדה, אבל בחורים וזקנים יחדיו, וכן בסוף תהילים בחורים וגם בתולות, ולא אמר בחורים עם בתולות, כמו שאמר זקנים עם נערים. מדוקדק הכל בלשון. הבחורים רוקדים בנפרד, והבתולות רוקדים בנפרד. אבל שאמר אצל הגברים, מה אמר? זקנים עם נערים, ביחד. רבותיי, איך זה יכול להיות שכל כך התרחקנו מהאמת? וככה תביא גיטין. וככה עלה בדור שלנו, שכל כך נתרחקנו מהדרך הישרה, וזה כאילו הדרך המקולקלת. נהייתה כל כך שאין עם מי לדבר.
קראנו את הגמרא הזאת כמה פעמים פה, עוד פעם, בשביל שאדם ידע, הולך בקיץ. אז הגמרא אומרת, תראו מה הגמרא אומרת. וזוהי מידת אדם רע. מה זה נקרא אדם רע? שרואה את אשתו יוצאה בראשה פרוע וטובה בשוק ופרומה משני צדדיה, פה פתוח, ורוחצת עם בני אדם. אומרת הגמרא, מה זה רוחצת עם בני אדם? עם בני אדם סלקא דעתך. מה תגיד, אתה מדבר ברצינות? זה רוחצת עם גברים ביחד? אז תשמעו רבותיי, אם בני אדם סלקא דעתך, אז רש"י מבאר, אם כן רגליים לדבר שזונה היא ואסורה לו. אם אישה מעיזה לרחוץ בים מעורב, ראית מה רש"י אומר? נאסרה עליו, חס ושלום כן. רגליים לדבר שאני לא חוזר על המילה עוד הפעם, ואסורה לו. אומרת הגמרא לא מקבלת בכלל בצד כזה בראש. אין לה הווה אמינה כזו. אומרת הגמרא, אז מה כן, אלא במקום שבני אדם רוחצים. זו מצווה מן התורה לגרשה, שנאמר כי מצא בה ערווה דבר, ושלחה מביתו והלכה והייתה לאיש אחר. אז מה זה במקום שבני אדם רוחצים? תראו מה רש"י מסביר. והיא נכנסת לעיניהם לאחר יציאתן, כשהן לובשים בגדיהם. אומרת הגמרא, מדובר פה בים נפרד. יש שעות. מ-2, נגיד מ-10 עד 2 זה גברים. מ-2 עד 6 זה נשים. אז ב-1:30 המציל אומר רבותיי, להתלבש לצאת. בסדר, כולם מתלבשים, מתחילים לצאת. מתי הנשים צריכות להיכנס? ב-2. היא נכנסת ב-1:45. אף אחד כבר לא בים, כולם מתלבשים. שמים עליהם חלוק, מגבת, מתלבשים בצניעות. והיא נכנסת ורוצה לתפוס מקום. גברת ב-2, לא, היא נכנסת עכשיו. הגמרא אומרת, זה הכוונה רוחצת עם בני אדם, ועל זה הגמרא אומרת, זו מצווה מן התורה לגרשה. על המקום תזרוק אותה. לא תחיה אישה כזו. איך רבותיי, אז איך זה התקלקל היום כל כך? איך זה הגיע? איפה, תראה כמה התרחקנו מהאמת. ואתה צריך לפעמים לריב עם בני הזוג, אתה מדבר, אומר לגברת, תשמעי, אומרת לך, מה אתה רוצה שאני אעשה? תגיד, אבל את משוגעת. מה את אומרת? בן אומר, אני רוצה להיות משוגע. מה אתה רוצה ממני? אומר, מה אכפת לי, אני מה כולם עושים, מה לא, תסתכל מה כתוב. הגמרא אומרת, אין הווה אמינה כזאת, היא רק נכנסת כשהם מתלבשים, רוצה לתפוס מקום, אולי אתה עושה את זה, תגיד, עושה את זה בתמימות, איזה תמימות, איזה נעליים. התרחקנו רבותיי, התרחקנו מהאמת. איבדנו את הכיוון. איבדנו את הדרך. אתה תעשה אירוע מעורב, ירקדו שם בנים ובנות ביחד. תגיד איזה עוון עשית שלקחת על עצמך דבר כזה. אני לא מדבר על כל אלה מצעדים למיניהם. זה בכלל. איבדו כל כיוון, איבדו צלם אנוש. יותר גרועים מהחיות נהיו. אדם חייב להתרחק מזה, אין דבר כזה, אין דבר כזה. את אשתי, אני לא מוכן. אני לא מוכן.
אדם מציב עובדה בתוך הבית שלו. אני לא מוכן. מה אני צריך שכל העולם יראו אותך? אני לא רוצה את זה. מה זה זה? זה אתה הגאווה שלי, אתה הכבוד שלי. כולם משוגעים. איפה הגבולות, רבותיי? איפה אנחנו שמים לנו את הגבולות? הגמרא אומר דברים חמורים. הגמרא אומר דברים חמורים, אני קורא דברים חמורים. קורא לך את החפץ חיים. אומר לך אין לי למד עליך כף זכות, אין כלום, אין. לא צריך שיתחתנו ברבנות, 10 אנשים תגמור. עדיף, בוודאי שזה עדיף. יכשיל את הרבים ככה. כל אדם, רבותיי, צריך לדרוש את זה בתוך הבית שלו. זה לא משהו גבוה, מה שאני מדבר עכשיו. לא. זה מינימום יראת שמיים. מינימום. התא המשפחתי בעם ישראל הוא תמיד הקודש קודשים שלנו. גם כשמדברים על הדברים כאלה, מדברים עליהם בצניעות, מדברים עליהם בלשון נקייה, מדברים עליהם בזהירות. מה קרה? בואו נתן לך את החלק שלך. שמח בחלק שלך. כל אחד רוצה להסתכל בכל מקום, לראות כל דבר. מה זה? איבדנו את הצניעות הפנימית שהייתה לנו. את האמת, היושרה, את הדרך ארץ. איבדנו את זה. עבר את כל הגבול, את כל הגבולות זה עבר. אין דבר כזה. אדם ילך לבית מלון. אין דבר כזה. אם ילך, זה המצב, זה הברכות המעורבות האלה, אין, אז לא הולכים. אומר לך הלך לבית מלון, אז אבל אין לי ברכה. מה עניתי מה הברכה שלך? זה המצב, אז לא הולכים. נותנים לך חינם, לא נותנים, מה זה מעניין אותי בכלל? אדם כאילו מסתכל על זה, צריך נופש פעם והולכים, וכאילו זה נהיה דרך חיים, וחייבים לעשות את זה, ומי שלא עשה את זה, אז הוא ביטל מצוות עשה. לא, ביטל שום מצוות עשה. אומר לך, צריך תברר, צריך זה, לא, אתה לא צריך, תברות כזאת היא אסורה. היא תביא לו רק נזק ולא שום ריפוי לנפש. היא תעשה אותו חולה נפש. זה יפרוט לו ממקום אחר. אין דבר כזה, רבותיי. אין דבר כזה, זה לא קיים. תמחק את זה, תמחק. אירוע מעורב, תמחק. תמחק, אתה פטור מללכת. כבד אותו בבית שלו. הוא לא מכבד אותי, אני אכבד אותו רק בבית שלו. אני אכבד אותך בגבול שהתורה התירה לי. אני קודם כל צריך לכבד את השם יתברך. שאתה ואביך חייבים בכבודי. יגיד לך אבא שלך, יגיד לך אמא שלך, תעשה. אין דבר כזה. אם זה חס ושלום גובל באיסור תורה, שאתה אביך ואמך, קודם כל חייבים בכבודי. ועיקר המצווה של שמחת חתן וכלה, מצוי יותר במקום שאין איש, דהיינו בבני העניים, או בבעלי בתים היורדים, ששם אין מצוי כל כך מי שילך לשמח אותם. ושם אין מצוי דבר שהוא נגד השם, ואם יזדמן לפעמים גם שם דבר שלא כהוגן. אם יאמר להם שהוא שלא כהוגן יקבלו דבריו, שם המצווה גדולה עד מאוד ללך ולשמח אותם. ואמרו חז"ל, המשמח חתן זוכה עבור זה לתורה, וכאילו הקריב תודה בבית המקדש, וכאילו בנה אחת מחורבות ירושלים,
וגם מצינו בגדולי החכמים שהיו מטפלים בעניין זה. אז אומר לנו החפץ חיים, אין הכי נמי. אם יש מצב, הוא החפץ חיים בא עכשיו רוצה להגיד, אתה רוצה ללכת לשמח, זה אדם שיש מי שישמח אותו. אז אין הכי נמי, יש כבר אנשים, מה אתה כל כך שש ושמח להגיע? יש אנשים שישמחו אותו. עיקר המצווה אומר, איפה נמצאת? במקום שאין אנשים. שם עיקר המצווה. אדם כזה שאין מי שיבוא לו, אין לו כל כך אנשים. אז מה יעשה? ודאי, ילך לשם, תראה מה כתוב. זוכה לתורה, זוכה ל5 קולות. כתוב על זה דברים גבוהים. אומר הרב בפרט, שאם הוא יודע שהוא יגיע לשם, יגיד להם רבותיי, זה אי אפשר לעשות מה שאתם עושים. יקבלו את דבריו. לא יודע, חפץ חיים מה מדבר. לא יודע, הלכתה למשכה, איזה יקבלו את הדברים שלו? איזה יקבל את זה? שלא יזרקו אותו שם. יכניסו אותו בתוך התא של המעטפות. איזה יקבלו. טוב, אבל החפץ חיים מדבר, כנראה הוא יודע מה הוא אומר. אפשר שאצלו היה יכול לדבר, היה יכול להשפיע, היה יכול להגיד משהו. אומר הרב, ודאי. אם אתה יכול לדבר ולהשפיע, אין לך מצווה יותר גדולה מזו. הוא כאילו בנה אחת מחורבות ירושלים. אז העבודה, רבותיי, היא לפני, היא לא אחרי את האירוע. בעת האירוע זה כבר זהו, נגמר. לפני, אם הוא יכול לשבת עם החתן, עם הכלה, ולהסביר להם את החומרה של הדברים, ולהסביר להם במה זה גובל, ולהסביר להם אחרי זה מי זוכר מה היה, איך היה, כמה היה. מי זוכר? עכשיו מה יש לו על הכתפיים מטען כזה כבד? תגיד את האמת, מי זוכר את החופה שלו, מה היה שם? כולם כן, איזה אירוע, שבוע, איזה אירוע. אחרי זה נגמר. אף אחד לא מדבר, גם לא מעניין אותו יותר. אז מה לקחת? מה לקחת איתך אחר כך? והנה עד עתה דיברנו מעניין חסד בגופו שעושה על ידי מצווה זו כשבא לשמחה, ועתה נדבר מעניין צדקה וחסד בממונו שמצוי גם כן על זה על ידי מצווה זו, כגון שחסר להם הוצאות החתונה וכדומה, שאר העניינים ההכרחיים, והוא נותן לזה או שמלווה לזה, ואם אין בכוחו ליתן בעצמו יראה לקבץ מאחרים, לסייע לזה, וכמה גדול שכרו עבור זה. לך נראה בדאיתא ביורה דעה, גבאי צדקה שיש בידם מעון צדקה, יסירו בהם בתולות עניות, שאין צדקה גדולה מזה. שמעת? הכנסת חתן וכלה, להקים בית, שיקימו את ביתם. רבותיי, כל אחד יודע שהם מתחתנים, כמה הוצאות יש בשלב הראשון, צריך לזה, והוא מדבר פה על עניות, אנשים שהם עניות, שאין להם. תדעו רבותיי, היום יש כאלה, יש מצבים שבחורים מתקרבים, חוזרים בתשובה, עוזבים את כל העולם של בחוץ ונכנסים לישיבות. ואבא שלו, יש לו כסף ברוך השם, אבל הוא לא מקבל את זה. שהבן שלו פתאום הולך ללמוד תורה, מה פתאום, אדוני, מה זה, בוא תראה, יש לי עסק, תעבוד איתי בעסק. למה, אבל אני רוצה ללמוד תורה, מה? והוא לא מוכן לתת לו, אגורה לא מוכן לתת לו. אומר לו, בוא תעבוד איתי, כל החתונה אני מממן לך, הכל. והוא רוצה נפשו חשקה ללמוד תורה, עד שברוך השם יש אחד כזה. תקרא לזה צדיק בסדום, עד שיש אחד כזה. זה לא, רבותיי, זה לא אבא שלו, הוא חרדי, והבן שלו הולך לישיבה, והנכד שלו הולך לישיבה, לא. זה מדובר אחד שעזב את כל מטעמי העולם יש לפניו, הכל. אבא שלו, ברוך השם, לא חסר לו כלום. והוא החליט לעזוב את כל ענייני העולם הזה. כמה פעמים לפעמים אתה שומע בישיבה שלנו, אתה שומע שהיא אנשים כאלה,
פתאום שאבא לא מוכן להשתתף איתם. בוא אדוני, לא מוכן לתת כלום. הבן שלך מתחתן, תעזור לו. לא מוכן. זה מצווה גדולה. זה אומר לך הרב, זה מצווה גדולה. אין מי שיחתן אותם. הוא צריך את העזרה. פעמים שהוא מצא מישהי שהיא, ברוך השם, גם מבית חרדי. ואתה במידות טובות, וראית שעשה מהלך, והתחזק, ותראו את יראת שמיים שלו. ופתאום זה בא, אומר לו, אני לא מכיר בו. כן, רבי אליעזר בן הורקנוס. זה בדיוק כמו שהיה שם. הורקנוס, הבן שלו הלך ללמוד תורה, זה רבי אליעזר הגדול. אמר, מה פתאום הלך, אני לא נותן לו כלום בירושה. אז הוא כבר בא לרבן יוחנן בן זכאי, שיכתוב לו צוואה, שלרבי אליעזר הוא לא נותן כלום. על דעת כן הוא בא לירושלים. והוא הגיע לשם, וראה רבן יוחנן בן זכאי שהוא הגיע, ויודע מי זה הורקנוס, עשיר. ביקש מרבי אליעזר שעלה לדרוש. אמר לו, מה פתאום? אני לא מדבר בפני רבי אליעזר, אני לא, אפילו רבן יוחנן בן זכאי לא מדבר. אמר לו, אני אומר לך, אמר לו, מה שהרב יגיד, אני לא מדבר. עד שאמר לו, אני הולך, אני יוצא החוצה. אתה תדבר. יצא רבן יוחנן בן זכאי החוצה, והתחיל רבי אליעזר לדרוש, ונכנס בדלת האחורית. וכשגמר את הדרשה שלו, עמד רבן יוחנן בן זכאי, נשק אותו על ראשו. אמר, אשריך אברהם אבינו, שיצא זה מחלציך. יצא אחד כזה, עשית את העבודה. ראה הורקנוס, איזה דברים דיבר רבי אליעזר. מה זה הדברים האלה? אף פעם לא שמע דברים כאלה. וכל התלמידי חכמים שם, כולם גאונים, כולם ראית אותם דבוקים בדברים שלו. אמרתי, שמעו רבותיי, אני באתי ששקל אחד לא יקבל הבן שלי. עכשיו אני נותן לו את הכל, וכל האחים שלו לא נותן לאף אחד. תפך הקערה. אמר רבי אליעזר, חס ושלום, לא יהיה. תחלק בין כולנו שם. עכשיו נתן לו, אמר לו מוכן. אם הם היו אומרים להם, בטח, אל תביא לו כלום, שום דבר לא מגיע לו. מה אמר רבי אליעזר? כולם שווים. אל תיתן לי יותר מהם, תיתן להם יותר ממני, שווים בשווים. אבל זה הגדר הזה, זה הגדר הזה להשיא בתולות עניות. אבא שלו תחון בכסף, ערמות. אבל הוא לא נותן לו, אז הוא כמו עני. הוא כמו עני, עד שזה יתהפך אצל אבא שלו. עד שיתהפך, בינתיים הקלה, צריך תכשיטים לחופה. מה יעשה? הוא צריך לעזוב את הישיבה, יכול לעזוב את הישיבה, ילך יעבוד. אז מה יעשה? אם לא יתמכו בו ולא יעזרו לו? זה אותו דבר, רבותיי, זה בדיוק אותו דבר. והוא, דעו בכלל צדקה. להשיא בתולות עניות, וכל שכן יתומות, עדיף תפה מליתן לעניים. דעו בכלל צדקה, ועוד דבשתה, דבושתה של אישה מרובה, כדי משמע הכל בגמרא. ועוד דלא תוהו ברעה, לשבת יצרה, ופעמים יכולה לבוא גם לידי קלקול חס ושלום, השם מרחם. ונהגו בכמה עיירות לעשות חברה לזה, ונקראת הכנסת כלה. דהיינו סיוע להשיא יתומה, או אפילו שיש לה אבהם, והם עניים, וימנה מלבד עניין הגדול שיש בזה, שמכניסים בנות ישראל לחופה ומשגיחים עליהם, שלא יצאו לתקלה, עוד עושים בזה חסד גדול עם אביהם ואימם, שהם בוכים ומצטערים בהגיע בנותן לפרק הנישואים, ואין לידם להושיע. ובעל הגמולות ישלם שכר על כל טוב אשר נסבב מאת הפעולה, אשר ביארנו היום שם. אז אומר לנו הרב, ראית, אתה מונע פה עוד כמה וכמה דברים, שלא יצאו לקלקול אותם אנשים, שלא יהיה פה תקלות, מצוות פירה ורבייה, כל זה אתה מקיים ממה שאתה. אז תדעו רבותיי, תדעו את גודל המצווה. אנחנו פרשת בחוקותיי, התורה אומרת, דבר בני ישראל ואמרת עליהם איש כי יפלי נדר, בערכך נפשות.
בערכך נפשות להשם. אז התורה אומרת לנו פה על מצוות ערכין. מה זה מצוות ערכין? אדם רבותיי אמר ערכי עליי לבית המקדש, אז התורה אומרת לנו מגיל 20 עד גיל 60 הוא צריך לתת 50 שקל כסף. אמר אני אומר ערכי עליי, אז יש גילאים, טווח גילאים שהתורה אמרה מגיל 20 עד 60 מה הוא נותן? 50 שקל כסף. מעל גיל 60 זה מתחיל לרדת, פחות מגיל 20 זה ודאי יהיה פחות. אבל כל מי שבטווח הגילאים מגיל 20 עד 60, כמה הוא נותן? 50 שקל כסף. רבותיי, ומי שמתבונן, זה פלא. המצווה הזאת פלאית. למה? יש פה בן אדם, עילוי, עכשיו כמו הרב שח עליו השלום. עילוי, מה חשבת? איך צמח ככה נהיה רבן של כל הישיבות? הרב אלישיב, החזון איש. האנשים האלה עילויים מצד עצמם. עוד לפני מה שהם השקיעו. יש להם מוח, משהו, טיל בליסטי. זוכרים ברוך השם, ועמלים, ומבינים דבר מתוך דבר. תגיד, אם הוא אמר ערכי עליי, זה כמו אדם רגיל? לא הבנתי. הוא ישלם גם 50 שקל כסף? ואיזה אחד בטבחת, שא' ב' לא יודע לקרוא, גם הוא ישלם 50? איך זה? יש אדם מוזיקלי, יש לו חוש מוזיקלי, משהו פלא. אדוני, אם אני שם אותו למכור אותו בשוק, אתה יודע כמה לוקחים עליו? כמה משלמים על בן אדם כזה? יש אדם שהוא חזק פיזית, חזק, יש לו כוח. שים אותו בשוק העבדים, תראה מה הוא עולה, תראה כמה ישלמו עליו. אמר לו יהודה ליוסף, אמר לו מה אתה מחפש? מישהו שנקל לך את הבית? אז מה אתה לוקח את בנימין? אומר אני, מה שבנימין עושה ב10 ימים, אני עושה ברבע שעה. תן לי, אני אהיה עבד במקומו. אתה מחפש עבדים, שתפו לך את הבית? אדוני, אז אני הכתובת. איך יכול להיות שהתורה השוותה את כולם, בלי יוצא מן הכלל? כולם בין גיל 20, רבותיי, זה כל אחד יש לו את הטווח הגילאים שלו. מתי הוא פשוט אמר ערכי עליי? אני נתפסתי סתם על גיל 20 עד 60, כי להביא סכום שהתורה קצבה. כולם מבינים, כולם משלמים 50 שקל כסף. וזה זה נגמר. זהו, למה? למה כולם משלמים אותו דבר? לא מובן. עוד רבותיי, עוד מצווה שהתורה אומרת לנו בפרשה, והיא משדה אחוזתו יקדיש איש להשם, והיה ערכך לפי זרעו חומר שעורים ב50 שקל כסף. הלאה, התורה אומרת לנו, יש עוד מצווה. אדם יקדיש שדה אחוזתו, שדה שהוא יורש בעצם מאבותיו, יקדיש אותה. מה הוא צריך לתת? הוא צריך שהוא פודה אותה. מה זה עכשיו? מה זה מה לתת? ברגע שהוא יקדיש, אם הוא רוצה אותה בחזרה, הוא צריך לבדות אותה מיד ההקדש. שפודים אותה מיד ההקדש, כמה משלמים? התורה קבעה דבר קצוב לכולם. הוא צריך לתת שטח שאפשר לזרוע בו קור שעורים. הקור שעורים הזה הוא שווה 50 שקל כסף. בכמה שטח, כמה אדמה, מטר, זורעים 50, קור שעורים, את השטח הזה שהוא פודה, הוא יצטרך לשלם עליו 50 שקל כסף. הוא יקדיש 10 שטחים כאלה, אז 10 כפול 50, וכמובן הכל ביחס לשנות היובל, עד היובל. ככה התורה קבעה. גם פה לא מובן רבותיי, כמו במצוות ערכין. תגיד, קרקע בירושלים היא כמו קרקע באזור הדרום? זה אותו שווי? איך אתה בא ואומר לי, כולם משלמים 50 שקל כסף, לפי מה? לפי קור שעורים, שטח אדמה שזורעים בו. קורא לך רש"י, והיה ערכך לפי זרעו, מדגיש רש"י, ולא כפי שוויה.
אחת שדה טובה ואחת שדה רעה, פדיון הקדשן שווין בית כור שעורים ב50 שקלים. שמעת? ככה זה עובד. חכה רגע, הקרקע הזאת, אם אני עכשיו הולך איתה לשמיים, אומר לו, אדוני, תשום לי את הקרקע הזאת, ותשול לי את הקרקע היא בדרום. אתה יודע מה הוא נותן על זאת? מה הוא נותן על זאת? הבדל שמיים וארץ. מה התורה אומרת? כולם שווים. למה? רבותיי, למה? אז ודאי שאנחנו יכולים לומר גזירת הכתוב, מה השאלה? תמיד אתה יכול, זה בוא, עולם כך קבע, מה אתה שואל שאלות? אבל לפוטרו בלא כלום, אי אפשר. משהו צריך להגיד. אז תראו רבותיי, אנחנו פותחים בשדה האחוזה. התורה מספרת לנו על יעקב אבינו. יעקב אבינו, שהוא חוזר מלבן, התורה אומרת, קורא לך את הפסוק, ויבוא יעקב שלם עיר שכם, ויקן את חלקת השדה אשר נטע שם אהלו מיד בני חמור, אבי שכם ב100 כסיתה. יעקב אבינו מגיע לארץ כנען, הוא מגיע לשכם. התורה מספרת לנו שהוא קונה קרקע 100 כסיתה. כסיתה זה סכום, זה כסף, כמו אמרי, דולר, אז פעם זה נקרא כסיתה. התורה מעידה כמה הוא קנה. בא אבן עזרא, והזכיר זה הכתוב, מיד הוא פותח בשאלה. אומר לה אבן עזרא, תגיד, למי משעמם פה? בשלמה מערת המכפלה. התורה פתחה, היא העריכה, סיפרה לנו שמה מה היה, איך אברהם קנה. אדוני, חלקת האבות, אברהם, יצחק ויעקב. אומר לך הזוהר הקדוש, הפתח של גן עדן, פתח של גן עדן. אני מבין, שמה התורה העריכה בסיפור הדברים, 400 שקל כסף, כן רצה למכור, לא רצה למכור, שומע? אומר אבן עזרא, אבל פה, מה מעניין אותנו כל כך שיעקב אבינו קנה איזה קרקע בשכם? למה זה מעסיק אותנו? למה זה כל כך היה חשוב לתורה לציין לנו את זה? אין הכי נמי, מה תאמר בסוף? יעקב אבינו הוריש את זה ליוסף, זה בעתיד. אבל עכשיו, לעת עתה, למה כל כך היה חשוב לתורה לספר לנו את זה? אז אני קורא לך רבותיי, מה מתרץ אבן עזרא? ותירץ להודיע כי מעלה גדולה יש לארץ ישראל מי שיש לו בה חלק. חשוב הוא כחלק עולם הבא. שמעת את המילים? מי שיש לו חלק בארץ ישראל, חשוב הוא כחלק עולם הבא. עכשיו רבותיי, תבינו שאנחנו מדברים פה על יעקב אבינו. התורה אומרת ויבוא יעקב שלם. רבותינו אומרים שלם בגופו, שלם בממונו, שלם בתורתו. שלימו דאבהן, רבותינו מכנים את יעקב אבינו. זאת אומרת, גם שהיה שנים בלבן, מהתורה שלו הוא לא איבד כלום. גם שהיה כל כך הרבה זמן, לא רק שלא איבד, חזר עם קניין גדול שקוראים אותו 12 שבטים. מיטה שלו של יעקב אבינו שלמה בכל הבנים. חזר הרבה יותר מלא ממה שהלך. ובכל זאת, רוצה התורה להשמיע לנו, תדע לך, חלק בארץ ישראל חשוב הוא כמי שיש לו חלק בעולם הבא. הנה אני מוסיף לכם, לא היה חסר ליעקב אבינו מצוות שבזכותם הוא זוכה לעולם הבא. מבטיח לכם. ואף על פי כן, בחרה התורה לומר לנו, תדע מהי מעלתה של ארץ ישראל. מה המעלה שלה? תראה מה המעלה שלה. לכן התורה מדגישה את זה. יעקב אבינו קנה מקום בשכם ב100 כסיתה. אתה יודע מה זה הקניין הזה? זה
חשובו כחלק עולם הבא. שחילקו את ארץ ישראל, אז הגמרא בבתרא אומרת לנו שחילקו אותה על פי רוח הקודש. חילקו אותה בגורל. רבותיי, אני קורא לכם רש"י, זה רשב"ם שם. איך הייתה חלוקת הארץ? אני קורא לך. וגורל היה על פי רוח הקודש, כמו שמפורש בבבא בתרא. אלעזר הכהן היה מלובש בהורים ותומים. אתה יודע שעשו את הגורל? את שמה איך עשו. הביאו את הכהן הגדול, הלבישו אותו בהורים ותומים, זה אלעזר הכהן. ואומר ברוח הקודש, אם שבט פלוני עולה, תחום פלוני עולה עמו. והשבטים היו כתובים בי"ב פתקים, ראובן, שמעון, יהודה, אין לוי חלק, כתובים את כל ה-12 שבטים, כתובים ב-12 פתקים, וי"ב גבולים בי"ב פתקים. עכשיו קבעו, נגיד, מקריית שמונה עד צפת, זה חלק אחד. סתם דוגמה. ככה כל ארץ ישראל מחולקת ל-12 חלקים. ובללום בקלפי, עכשיו מערבבים את הכל, והנשיא מכניס ידו לתוכה ונוטל שני פתקים. נשיא של שבט יהודה מגיע, מכניס את שני הידיים שלו, מוציא שתי פתקים. עולה בידו פתק של שם שבטו. שומע אחד אחד, 12 ככה, 12 מתוך 12. הוא מכניס את היד, יוצא לו יהודה. ראובן מכניס, יוצא לו ראובן. יששכר מכניס, יוצא לו יששכר. אחד אחד. ופתק של גבול המפורש לו, ביד שמאל, מה החלק שלו? והגורל עצמו היה צובח ואומר, בת קול יוצאת, ואומר, אני הגורל, עליתי לגבול פלוני, לשבט פלוני, שנאמר על פי הגורל. בת קול אומרת, עכשיו יראה מיהודה, יצא לו מקריית שמונה עד צפת. דוגמה, סתם אני זורק. יהודה זה בכלל ירושלים. הבנתם? ככה אומר לנו, ככה היה. זה הגורל. רבותיי, זה פלא פלאים, תשמעו טוב. הגמרא אומרת לנו, שכל כך היה מדוקדק חלוקת הארץ, כל כך זה היה בדקדוק. שזה לא איזה גורל שעשו, יאללה בוא נראה מה יצא. לא. כל אחד בורא עולם שלח אותו. כל שבט ושבט, כל יהודי ויהודי. בעולם שלח אותו, איפה התיקון שלו ביחס לעולם הבא. ואני רוצה לחזק לכם את זה, על פי מה שאומר אור החיים הקדוש. בפרשת מסעי, שמעו מה הוא כותב. שמעו את הלשון של אור החיים. מוצאים אנו שבני ישראל פעמים חנו במקום אחד כמה שנים, ופעמים במקום אחר מספר ימים בלבד. עם ישראל כתוב באיסור, זה סדר המסעות, מבית מסעות, קוראים את זה בערב פסח. אז ואיסור ויחנו, אנחנו קוראים את זה במהירות. אבל יש מקומות שעם ישראל חנו 11 שנים באותו מקום, בלי לזוז. 11 שנים בתוך 40 שנה. ויש מקומות, יומיים. מרבונים עד פתחו את האוהלים, לא הספיקו לשים את הראש, עולה הענן, נוסעים. ולכאורה מדוע, שואל אור החיים הקדוש, אז למה זה ככה? למה פה 11 שנים ופה יומיים? מה קרה? ותירץ שהליכת בני ישראל במדבר הייתה לברר ניצוצי הקדושה, שאנס איש הבליעל החונה במדבר השמם, מקום נחש, שרף ועקרב, ודרכו שם עדת השם להוציא בלעו מפיו. אומר לך הכל מדוקדק על הרגעים, מתי אתה תהיה פה, כמה זמן, פה יש 4 ניצוצות, זה מה שצריך לברר. נכנסו, עוד לא עמדו, אמר להם יאללה. מאידך גיסא יש מקום, יש שם ערימות של ניצוצות. מה צריך לשבת שם? שנים ישבו שם. והוא הטעם שהיו ישראל חונים במקום אחד שנה, ובמקום אחר 12 שעות. שהוא כפי מה שצריך לברור הניצוצות שישנם במקום ההוא. אומר לך הכל בדקדוק. וברור זה אין כוח בעולם שיכול לעשותו זולת קדושה שלמה. והיא השכינה וישראל והתורה.
ומחבר את הפרטות הם 60 ריבון נשמות קדושות. אומר החיים הקדוש שאין אפשרות אחרת. ויסעו ויחנו, זה הכל היה על פי השם. הכל היה על פי השם. רבותיי, אני מבין לעניות דעתי, זה העומק של הגורל, זה העומק. אני צריך להביא את שבט יהודה למקום שמצטרך לו. איפה הוא אמור לתקן? איפה הוא אמור לבנות את החלק שלו ביחס לעולם הבא שלו? ממש יצא לך בגורל, יצא לך בדיוק החלק של השבט שלו, ובדיוק הוא מרים את השם של השבט שלו. וכל זה למה? רבותיי, כל זה בשביל זה. בשביל להביא את כל יהודי ויהודי למקום שלו. אני אומר בסוגריים, אם אתה עברת דירה היום, אז תדע, סיימת את הניצוצות שמה שקשורים אליך, באותו מקום שגרת סיימת. לא תתרעם ולא תצטער. סיימת את העבודה שלך. באותו מקום סיימת. פעמים הוא ישים את זה בראש של אשתך, פעמים הוא ישים את זה, ישים לך איזה שכן לא טוב. פעמים, העיקר אתה תזוז. זה העיקר. תדע שהכל בדקדוק. שהכל על פי הגורל. ראית ברוח הקודש? ראית איך זה נעשה? רבותיי, כמו שלכולנו ברור, כי בחר השם בציון, היווה למושב לו. זה ברור לך ששטח של בית המקדש, שהקדוש ברוך הוא בחר בו. השטח, אז זה הכל על פי הנביא, הכל על פי השם. אי אפשר היה לזלוג מטר אחד. אין שם חללים, אין דבר כזה חללים, עירייה עכשיו, אין דברים כאלה. כל דבר שנעשה שם, נעשה הכל בדקדוק, על פי השם. לא יכולת להוסיף מטר אחד, אמרת, שמע, צפוף לנו. אין צפוף, זה לא עובד ככה. אז כמו שברור לך, שאם הקדוש ברוך הוא בחר במקום מסוים, אז זה המקום האידיאלי להשראת השכינה. תדע לך שאיפה שהוא בחר, ששבט יהודה יגור, זה המקום האידיאלי שלו להביא אותו לשלמות שלו לעולם הבא. התורה מספרת לנו על בנות צלופחד, שהם באו לפני משה רבנו. קורא לך את הפסוק. למה יגרע שם אבינו מתוך משפחתו? תנה לנו אחוזה. אנחנו גם רוצים. אומרת הגמרא בבתרא, ראויה הייתה פרשת נחלות להיכתב על ידי משה רבנו. אלא שזכו בנות צלופחד ונכתבה על ידן. וסיפה הגמרא, תנא, בנות צלופחד חכמניות הן, דרשניות הן, צדקניות הן. ומתוך שצדקניות הן נעשה להם נס כמו יוכבד. שומע? משבחת התורה מאוד את בנות צלופחד, והגמרא היא זו שפותחת לנו, שמגלה לנו את זה. ואנחנו רוצים להבין על מה התורה משבחת את בנות צלופחד. בשביל מה? אנחנו שומעים כל שני וחמישי שמגיעים לבתי הדין, משפחות שהם מתווכחים על הירושה, מתווכחים על הנחלות. אין הכי נמי, הרבה פעמים שומעים שהן משפחות מתפלגות, הרבה פעמים שומעים שנהיה שנאה בין האחים, נהיה מריבה, נהיה קטטות. אחר כך זה לא בא לאירוע של זה. אז מה תאמר שאצל בנות צלופחד זה לא היה, ראית אותם שהן היו מאוחדות? רבותיי, לא מסתבר שבשביל דבר כזה התורה עכשיו תכתוב לנו שבנות צלופחד עשו מה שעשו, והגמרא תשבח אותם. לא שזה לא מעלה, זה מעלה. אבל לא בשביל דבר כזה עכשיו. התורה תצא מגדרה ותכתוב את כל זה. יש פה משהו אחר. שתדקדק בפסוקים, אתה תראה שבנות צלופחד הם לא אמרו למה ייגרע חלקנו. לא, הם לא אמרו את המילים ככה.
הם לא אמרו למה ייגרע, מי אומר למה ייגרע חלקנו? אחד שהוא צר עין. למה הוא יוצא מרפסת, אני לא יוצא? אני אלך אל שין עליו. זה למה ייגרע חלקנו. זה אדם שהוא רואה רק את מי? רק את עצמו. בנות צלופחד, מה אמרו? שימו לב למשפט שלהם. למה ייגרע שם אבינו? הם באו למשה רבנו, אמרו לו משה רבנו, תשמע, אם אבא שלנו לא מקבל חלק ונחלה, אז ייגרע החלק שלו בעולם הבא. אדוני, לא הבנתי, אבל צלופחד נפטר. הוא כבר נמצא בעולם שכולו טוב. בעולם שכולו טוב, ממתי מעניין מישהו שהוא כבר נמצא שם בקניינים גשמיים כאן? מה זה מעניין אותי, מה יהיה לך פה, אתה חלק ונחלה בארץ, למה אני הולך לגור פה? מה אמרו בנות צלופחד? ברגע שאנחנו מקבלים פה חלק, אז החלק הזה הוא כמו זכות ונחלה לאבא שלהם בעולם הבא. וכיוון שזה חלק שיכול לזכות את אבא שלהם במשהו נוסף, אז הם אמרו, למה ייגרע שם אבינו? מה פתאום? מה פתאום אתה הולך להפסיד אותנו דבר כזה? כל המגמה של בנות צלופחד, כל מה שהם כתחו ושאפו, זה בעבור החלק של אבא שלהם בעולם הבא, לא בשביל עצמם. ולכן אתה רואה שהם אומרים, למה ייגרע שם אבינו? הם מדגישים שאבא שלהם ייפסד, אבל אבא שלכם כבר לא פה בשביל לקבל חלק ונחלה פה. נכון, נכון, נכון שהוא לא פה. אבל כיוון שעל פי הגורל לכל יהודי ויהודי משה רבנו הולך לתת את החלק שלו פה, אז איפה החלק של אבא שלנו גם? אז הן באות ותובעות את הזכות הזאת, את הזכות ביחס לעולם הבא של אבא שלהם. ותראו רבותיי, תראו את הלשון, כשהיו אותם אנשים טמאים לנפש אדם והם הפסידו לעשות קורבן פסח, אז התורה אומרת, למה ניגרע לבלתי אקריב את קורבן השם במועדו? אז הם באו למשה רבנו, אמרו לו, רגע, למה אנחנו נפסיד מלעשות קורבן פסח? לכולנו ברור שאותם אנשים שבאו וביקשו לעשות פסח שני, רבותיי, ודאי לנו שאף אחד מהם לא היה חסר לו איזה חתיכת כבש צלוי. אולי הם רצו להרוויח כבש צלוי, מה עם החתיכה שלנו בכבש? ומה, לא אכלנו אותו על מצות ומרורים? זה מה שעניין אותם. זה מה שהם חיפשו. לכל אחד מאיתנו ברור שאת זה הם לא באו לבקש. מה הפריע להם? למה ניגרע לבלתי אקריב את קורבן השם? אתה הקרבת קורבן השם? למה אני לא הקרבתי? מה עם החלק שלי? איפה אני בקורבן? שימו לב רבותיי, זה מעניין שככה יצא שגם בנות צלופחד אמרו למה ייגרע שם אבינו, וגם הם אמרו למה ניגרע לבלתי אקריב. שמת לב? במקרה זה יצא אותה מילים. אז כמו שברור לך כמאה עדים שהאלה שבאו לדרוש קורבן פסח לא היה חסר להם בשר, ולא בשביל הבשר הם באו, אלא הם באו בשביל מה? בשביל הקורבן, בשביל המצווה שהם הפסידו. אז ככה יהיה ברור לך שאותם בנות צלופחד שהם אמרו למה ייגרע שם אבינו, מה הפריע להם? מה הם חיפשו? הם חיפשו את אותו חלק בארץ שהיא הזכות הנצחית של אבא שלהם. עליה הם נלחמו. בעבור זה משבחת אותם התורה. בעבור זה מצאה הגמרא להגיד שהם היו צדקניות, חכמניות. לא רק בעבור שהם באו והיו מאוחדים,
שזה גם מעלה גדולה. אבל זה יותר עמוק. כל זה מלמד אותנו. כל זה מלמד אותנו. מה זה החלק הזה פה בארץ ישראל? ותראו, לפי זה מה יצא. שמעו טוב. אנחנו יודעים שכשעם ישראל ביקשו להמליך להם מלך, אז הם באו לשמואל הנביא ואמרו לו ששימה עלינו מלך ככל הגויים. שמואל הנביא שומע את זה, הוא כועס על עם ישראל. אומר להם, למה אתם צריכים מלך ככל הגויים? הקדוש ברוך הוא המלך שלכם. אבל תשמעו רבותיי, תשמעו מה הוא אומר להם, שמואל הנביא. מה הוא אומר להם? קורא לך. ויאמר, זה יהיה משפט המלך. אמר להם, אתם רוצים מלך? בוא תשמע מה התנאים שלו, איך הוא עובד, איך הוא ינהל את המדינה. שמעו, אם תגיד אם זה מתאים לכם. וזה יהיה משפט המלך אשר ימלוך עליכם, את בניכם ייקח ושם לו במרכבתו, ולשום לו שרי אלפים, ולחרוש חרישו ולקצור קצירו. הוא ייקח לכם את הילדים שלכם, והם יקצור איתו את השדות שלו. אף אחד לא יכול לדבר. ולעשות לו כלי מלחמתו, הוא ישים אותם באלביט. תן לך לעבוד שעות נוספות, תייצר פצצות. אתה לא יכול לדבר מילה, שום מילה לא תגיד. ואת בנותיכם ייקח לרקחות ולטבחות ולעופות, ואת שדותיכם וכרמכם וזיתיכם הטובים ייקח. ממשיך הנביא, אני קיצרתי, לא אמרתי את הכל. אומר להם, תשמעו, זה לא מלך עכשיו יבוא ילטף אתכם ויעשה לכם. זה עול אמיתי. רבותיי, עם ישראל שומעים את כל זה. שומעים. אומרים לו, אף על פי כן. וזעקתם ביום ההוא מלפני מלככם אשר בחרתם לכם, ולא יענה השם אתכם ביום ההוא. אומר להם, אתם תזעקו, לא יעזור לכם. מספר לנו הנביא בכל זאת, וימאנו העם לשמוע בקול שמואל, ויאמרו לו, לא עם א', ויאמרו לו, לא, כי אם מלך יהיה עלינו, והיינו גם אנחנו ככל הגויים. ושפטנו מלכנו, ויצא לפנינו, ונלחם את מלחמתנו, וישמע שמואל את כל דברי העם, וידברם באוזני אדוני. אמרו לו, שמענו את כל מסע ההפחדות שלך, אף על פי כן רוצים מלך. אמר להם, אבל למה? אמרו לו, אף על פי כן. מה כתוב בנביא? שמואל מעביר את הדברים של עם ישראל לקדוש ברוך הוא. לא שהקדוש ברוך הוא לא שמע, אבל זה ככה מן הראוי. הקדוש ברוך הוא ציווה אותו. הוא אומר לעם, הוא מחזיר את הציווי. באותה הגמרא בסנהדרין, הגמרא אומרת, כל האמור בפרשת מלך, מלך מותר בו. מה זה פרשת מלך? כל מה שנאמר אצל שמואל הנביא, מה ששמואל הנביא אמר לעם, הגמרא מסתפקת, האם מלך מותר בו או לא. הביאה לנו מחלוקת רבי יוסי, רבי יהודה. דעת רבי יוסי, כל האמור בפרשת מלך, מלך מותר בו. לוקח את הכרמים, לוקח את הבנות, לוקח את הילדים, הכל. לחרוש חרישו, לקצור קצירו, אף אחד יכול לדבר איתו מילה. כל האמור בפרשת מלך, דעת רבי יוסי, מלך מותר בו. דעת רבי יהודה, מה פתאום? כל האמור בפרשת מלך, למה בא? ודעת רבי יהודה נאמרה פרשה זו כדי לאיים עליהם, שנאמר שום תשים עליך מלך כדי שתהיה מתו עליך. אדוני לא תחלום. מה פתאום לקח לנו את הבנות, הבנים, אדוני אתה רוצה לקחת את הבנות שלם? זה משהו אחר. פה לא צריך שלם, הוא אומר אני לוקח, עושה מה שאני רוצה. דעת רבי יהודה לא היה ולא נברא. למה כל זה? שום תשים עליך מלך כדי שתהיה אימתו עליך. הקדוש ברוך הוא רוצה להפחיד אותם, עכשיו תעשו את החשבון שלכם.
עכשיו רבותיי, בואו תראו, אנחנו יודעים במלכים שלנבות הישראלי היה כרם. ואחאב מלך ישראל שם עין על הכרם של נבות הישראלי. קורא לך את הפסוק. וידבר אחאב אל נבות ויאמר תנה את כרמך ויהי לי לגן ירק כי הוא קרוב אצל ביתי ואתנה לך תחתיו כרם טוב ממנו. אם טוב בעיניך אתנה לך כסף מחיר זה. אומר לו, איך שתרצה אחי יקר, ודאי. מה טוב לך? אומר, אני יכול לתת לך כרם ברמת הגולן, ירדן, תראה מה עושים משם. לא מתאים לך, בבקשה, בוא תגיד מה המחיר, אני משלם עד השקל האחרון, אני מלך, לא חסר לי כסף, תעלה את המחיר. מה אומר לו נבות? אין דבר כזה. אני לא נותן לך את הכרם, תעלה, תרד, לא נותן לך. בא אחאב הביתה, שר וזועף, ככה הנביא כותב. הוא כל כך עצבני שהוא לא אוכל. הוא הולך שוכב במיטה כמו אדם מת. בא איזבל אשתו. אתה שומע בשם כבר את הבלגן. והיא פונה אליו. אומרת לו, תגיד, למה אתה לא אוכל? למה אתה לא אוכל? הכנתי לך צהריים. לא היא. ציוותה להכין לו צהריים. סיפר לה מה הנבות הישראלי עשה לו. אמרה לה, תשמע, הצעתי לו כרם, אחלה כרם, הצעתי לו בפסגות שם, בהרים, בגובה, זה מוציא שם כל בקבוק. הצעתי לו כסף, הוא לא רוצה לתת לי. תראו מה אומרת לו אחאב, שמע מה אומרת לו. אתה תעשה מלוכה על ישראל? אומרת, תגיד, אתה מלך? ככה אתה רוצה להעניק את העם שלך? שמישהו אומר לך משהו ואתה, במקום שאתה תכפה דעתך עליו, מי המלך? אתה המלך או הוא המלך? היה נערך פוטין. אתה רוצה לפתור בעיות? אדוני, מה אתה לא מבין? אתה לא יודע איך עובדים? מה כל כך מסובך? איך אתה רוצה להיות מלך? יש משהו שמפריע לך? תסדר את מה שמפריע לך, שלא יפריע. אמרה לו, קום אכול לחם, קום זריז לאכול, ויטב ליבך, אני אתן לך את כרם נבות הישראלי. אני אסדר לך את הכרם. רבותיי, מה עשתה איזבל? העמידה עדים, אנשים בני בליעל, והביאה אותם לבית הדין, אנשים מושחתים בדיוק כמוה, שבשביל כסף יעשו הכל. ושילמה להם הון תועפות, שיבואו ויעידו שנבות הישראלי, חס ושלום, ברך את השם בלשון סגי נאור. כמו שראינו פרשת אמור, הוציאו את המקלל. העמיד עליו עדים שהוא קילל. הביאה אותה לבית הדין, דנו אותו, יצא לו מיטתו בסקילה. סקלו אותו באבנים, מת. ויהי כשמוע אחאב כי מת נבות. ויקום אחאב לרדת אל כרם נבות הישראלי לרשתו. אין בן אדם, אין בעיה. נגמרה הבעיה. זהו, היא לקחה לו את הכרם. אין מישהו שיעמוד. הוציאה לו דין מיתה. עד כאן רבותיי, הכל מתועד בנביא, מילה. בלי מדרשים, בלי כלום. באים התוספות. מקשים קושייה חזקה. תגיד, רבי יוסי עכשיו לימד אותך, עכשיו קראתי לך, כל האמור בפרשת מלך מותר בו. ובנביא כתוב שאם המלך רוצה לקחת לך את הכרם, אדוני, בלי כסף, בלי לתת לך תמורה, בלי שום דבר, הוא פשוט מצרף אותו למערכת. אז למה היה צריך את כל הבלגן הזה? למה היה צריך את כל זה שהיה צריך שאיזבל תיכנס פה לתמונה ותביים כללה של נבות שלא היה ולא נברא?
וזה בא הביתה שר וזועף ולא מוכן לאכול. איפה הגעת? אדוני מלך, מותר אבל. צפות מקשים לשיטת רבי יוסי, לפי שיטת רבי יהודה המובן, אבל לפי שיטת רבי יוסי כל האמור בפרשת מלך מותר בו. אז אם מלך מותר בו, אז בוא תסביר לי למה היה צריך את כל זה. יגיד לו, אדוני, הנה דרך היציאה מהכרם, שם פה מחליף את המנעולים, אני המלך. זה מה שכתוב בנביא. אמר להם, גם אם תצעקו להשם, לא ישמע לכם. ככה אמר להם שמואל. תצעקו, הקדוש ברוך הוא לא ישמע אתכם. עכשיו אני אומר לכם, לא תעמידו מלך. אמרו לו, לא, רוצים. אמר להם, רוצים. אבל ייקח לכם את הכרם, לא תדבר מילה. אז למה זה לא קרה פה? ככה מקשים בתוספות. אז אני קורא לך, הם אומרים כמה וכמה תירוצים. אני אומר את מה שקשור אלינו היום. אומרים התוספות, דווקא בשדה מקנה, אבל בשדה אחוזה שירש מאבותיו, לא. כמו שהשיב נבות, חלילה לי מיתתי נחלת אבותיי לך. שמעת את המילים? אומרים התוספות, תשמע טוב, אם נבות היה קונה את הקרקע הזאת, ועכשיו בא אחאב מלך ישראל ורוצה אותה, אדוני, הוא מוציא אותו החוצה בשנייה אחת. תופס אותו, זורק אותו מהכרם ולוקח אותו. פה מדובר שהיא נחלת אבותיו, זה שדה אחוזה. זו שדה אחוזה. נחלת אבותיו היא הפרוזדור שלו לעולם הבא. כמו שלימד אותנו, האבן עזרא. אומר לו נבות, תשמע, אתה מלך, אז אתה מלך בכל מה שקשור לקנייני העולם הזה. אנחנו מצווים לכבד אותך, וגם נכבד אותך, כי אתה מלך ישראל. יש לך סמכות מהשם, שאנחנו מחויבים, תשים עליך מלך שתהיה מתו עליך. כל הכבוד שאני עושה לך, זה עד לעולם הבא שלי. ברגע שנכנס פה חשבון של העולם הבא, מפה אני פטור. מפה אני לא מחויב לעשות בשבילך. תחום השיפוט שלך הוא עד העולם הבא שלי. על העולם הזה אתה יכול לקחת הכל. אבל זה השדה הזו, היא נחלת אבותיי. היא בבחינת החלק שלו, שניתנה לו בגורל, על פי השם. זה אני לא מחויב לתת לך. את העולם הזה, קח לי את הכל. קח את הילדים, קח את הכלים, קח הכל. אבל במה שקשור לעולם הבא שלי, אין לך אפשרות לגוע. רבותיי, לפי זה נבין שאותה שדה אחוזה, בעצם עכשיו אתם רואים שהיא בעצם כמו הגדר הזה של החלק שלנו לעולם הבא. לעולם הבא אין ערך כספי. אין דבר שאתה יכול לאמוד אותו בממון. באה התורה אומרת, כל אדם שהקדיש שדה אחוזה, כולם שווים. אני קבעתי איזה סכום, והסכום הזה הוא נוגע לכולם, אין שום הבדל. למה? כי זה כבר לא חשוב איפה הקרקע נמצאת, מה המיקום שלה, כמו שרש"י אומר, אם היא שדה טובה או שדה רעה, זה לא משנה, זה לא יעלה ויוריד. הערך הוא ביחס למה? הוא ביחס לעולם הנצח. עולם הנצח אפשר להשום אותו בממון, אפשר להצמיד אותו לערך כספי, אי אפשר להצמיד אותו לערך כספי. אז התורה אומרת, אני קובעת סכום, ושם זה נעמד. זהו, מפה ואנחנו לא יכולים להתקדם יותר. אין לנו מעלה, אין לנו שוויות, אין שום שוויות. אין דבר שיכול להשתווה לו, מי ידמה לו, מי ישווה לו. אדוני, בוא תראה מה מעוטד לך. על מה אתה מדבר איתי? על כסף? זה שדה אחוזה. ראית בנות צלופחד. ראית יעקב אבינו. במאה כיסיתה ראית.
אז מה אתה מדבר איתי עכשיו על ערך שאני אביא שמיים? מה שמיים? מה שמיים יכול להעריך בעולם הבא? אדם הולך ואומר ערכי עליי לבית מקדש. אז אנחנו יודעים שבכל יהודי הוא מותר האדם מן הבהמה עין, כי הכל הבל לבד הנשמה הטהורה. רבותיי, בכל יהודי יש חלק אלוקא ממעל. אתה יהודי? יש לך צלם. העולם נתן בך צלם, כי בצלם אלוקים ברא את האדם. חביבין ישראל שנבראו בצלם. אתה יהודי, יש לך ערך אחר. כשאני בא לעמוד אדם שהוא אומר ערכי עליי, אז אנחנו תמיד צריכים לזכור שבערכי עליי נמצא פה גם החלק של הנשמה שבו. החלק של הנשמה שבו יש לו שוויות ממונית. סתם אמרו רבותינו, כל המאבד נפש אחת מישראל כאילו איבד עולם מלא. אתה חושב שהמשפט הזה אין עליו אחריות? זה העומק. יהודי זה נשמה. יהודי זה שמע ישראל אם יגיד. יהודי זה פעם אחת אם יניח תפילין. יהודי זה משמור שבת אחת. זה נצח, זה נצח. חס ושלום, איבד נפש אחת מישראל, איבדת נצח. אין לך תקנה, אין תקנה לדבר כזה. איך תתקן דבר כזה? איך תתקן את זה? שאתה בא ואומר, אני נותן ערך שלי, ערך, אין לך ערך, אדוני, אין לך ערך. מה עשתה התורה? אמרה, אני קוצבת סכום מסוים, ושם זה נעמד. זהו, אני אקבע משהו, מה שחוכמתו התברך גזרה, אבל מפה והלאה, כולם שווים. למה? כי ביחס לעולם הבא, אין שום שווי ממוני, לא יכול להתקרב. לא יכולים לדמות משהו. מי ידמה לו, מי יכול להשתוות לבן אדם? להעריך אותו, לדעת מה זה? אין דבר כזה. הגמרא אומרת בערכין, מה אני קורא לך? דפי. עובד כוכבים. רבי מאיר אומר נערך. שימו לב רבותיי. גוי מח שמוי. רבי מאיר אומר נערך, אומר רש"י. ישראל אומר ערך של גוי עליי חייב ליתן כפי גילו. עכשיו בעצם מה הוא מקדיש? מה הוא אומר? הוא אומר ערכי עליי. רק הוא אומר לפי הגיל של הגוי. אז מה הדין? תפס, הוא צריך להביא את הערך. אבל לא מעריך. אם הגוי אמר ערכי עליי לבית מקדש, מה הוא נותן? אפס. אומר רבי יהודה אומר מעריך. מה זה מעריך? אם אמר ערך ישראל עליי, אם הגוי אמר ערך של יהודי עליי, מה הדין? הוא צריך להביא 50 שקל כסף. אבל לא נערך, אם אמר ערכי עליי הגוי, מה הדין? אפס, לא נותן כלום. רבותי, איזה פלא, ראית? גוי, אין לו את הייחודיות הזאת, שנקראת חביבין ישראל שנבראו בצלם. אין לו את זה. כיוון שאין לו את זה, אין לו ערך. אם הוא יגיד דמי עליי, שווי שלי של דמים, כמה אני שווה בשוק עבדים, אדוני לך תמכור אותו בשוק עבדים, תראה מה הוא שווה, שים את הכסף שלו. אבל בערכי עליי אין דבר כזה, אין לו ערך. בין לרבי מאיר, בין לרבי יהודה, לפי שתרווי ולפי שניהם. גוי לא יכול להגיד ערכי עליי. עכשיו הבנת גם למה. אין לו עולם הבא. לך אין ערך. לגוי יש ערך. איזה עומק. רבותיי, אתם מבינים? אתם מבינים את זה? זה יהודי. אנחנו רואים עכשיו יוצא שבין שדה אחוזה.
ובין אדם שאמר אלקי עליי, ובין שדה אחוזה, אי אפשר להעריך אותם לפי השווי הממוני שלהם. כי המדד הוא ביחס לעולם הבא, ולעולם הבא אין ערך. אין ערך. זה נצח. זה אין סוף. לאין סוף אי אפשר להעריך אין סוף. אי אפשר. אז מה רבותיי? כל אחד צריך לזכור. נכון שיש לנו פה חלק בארץ ישראל. אבל זה לא שהחלק בארץ ישראל הזה, מיד הוא נותן לך עולם הבא. מה פתאום? החלק הזה, הוא יכול להיות מנוף. הוא יכול לתת לך איזה סוג של מקפצה. יש כאלה שנתפסו, שמה העיקר בארץ ישראל? כי הוא מתהלך בארץ, לאורכה או לרוחבה. הוא הולך, טיולים, שם תיק על הגב, ויאללה. אומר, אני בעולם הבא. איזה עולם הבא? גם אדם, גם יהודי, שהוא חלק אלוקה ממעל, ויש לו צלם. חביבין ישראל שנבראו בצלם. הוא יכול למכור את העולם הבא שלו בנזיד עדשים. הוא יכול לאבד את כל מה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. הוא יכול למכור את הבכורה שלו. ראית מחר את הבכורה? בנזיד עדשים. רבותיי, אדם יכול למכור את הנצח שלו בשביל תאוות, בשביל הנאות. יכול לאבד את הכל. כבר ברא אותך הקדוש ברוך הוא. כבר הכניס אותך אצלו, בחלק שלו. כי חלק ישראל עמו. כבר הכניס אותך בחלק שלו. אתה לא סיני, אתה לא יפני. אתה לא אמריקאי, אתה יהודי, יהודי, אתה חלק שלי של השם. ואתה הולך למכור את החלק שלך בשביל נזיד עדשים. נזיד עדשים כפשוטו. בוא תראה מה נתתי לך, בוא תראה מה אתה עושה. רבותיי, זה פלא פלאים. זה לא תחשוב שאם קנית חלק בארץ ישראל אתה מסודר, זהו, אני שמה. לא, זה לא עובד ככה. זה התחלה, על זה אתה צריך לבנות. זה לא תחשוב, נולדת יהודי, אתה מסודר, זה לא עובד ככה. אספר לך סיפור, שמעו רבותיי סיפור. היה יהודי אחד, קראו אותו, רבי אברהם מרדכי. הוא מספר על אבא שלו. שמעו סיפור אמיתי. אבא שלו, יהודי צדיק מהדורות הקודמים, הוא מדבר אחרי מלחמת העולם השנייה. הרבה יהודים ברחו לארצות הברית, והתחילו להתפרנס שם, התחילו לעבוד שם. ארצות הברית, מי שיודע אז, היו חייבים לעבוד ביום שבת. עיקר הכסף היו עושים אותו ביום שבת, בעוונותינו הרבים. והוא, היהודי הזה, הצדיק הזה, היה עובר מחנות לחנות. היה מדבר איתם, מדבר על ליבם. רבותיי, אנחנו יהודים. מה אתם עושים? איך יכול להיות? הוא, רבי אברהם מרדכי הזה, מספר שאבא שלו סיפר לו על זקן אחד, שהוא בא אליו. אדם מאוד מבוגר. ערב שבת, יום שישי, כמה שעות לפני כניסת שבת, הוא לא, רואים שהוא לא הולך לסגור. הוא לא, אפילו זה לא, עוד לא בכיוון. נכנס אליו, התחיל לדבר איתו, אמר לו, תשמע, אתה יהודי? איך יכול להיות? ענה לו, הכל ברכות, הכל בנועם. אמר לו אותו יהודי, אומר לו, תשמע, זה הפרנסה שלי. אומר לו, שבת, זה מצווה שלא נוהגת בארצות הברית. לא.
לא, המצווה הזאת לא נוהגת פה. במקום אחר היא נוהגת. פה אי אפשר. אי אפשר, אני מתפרנס. אמר לו אותו תלמיד חכם, אמר לו, תשמע, אני רואה אותך, אתה זקן, היה אדם מבוגר, רואים באדם שהוא מבוגר. אמר לו, עוד אריכות ימים ושנים, אתה תעמוד לפני השם יתברך. תעמוד לפני הקדוש ברוך הוא. ישאל אותך, תגיד, מה עם השבת שלי? מה עם העולם הבא שלך? ישאל אותך, תגיד, מה עם העולם הבא שלך? מה תענה לו? מה תענה לו? תגיד לו בשביל הפרנסה? ככה תגיד לו! אומר לו, אתה יודע מה נאמר על השבת? מחלליה. אתה יודע מה נאמר על השבת? זה מתנה טובה יש לי בבית גנזי. אמר לו, מה אתה מדבר? לא הבנתי. אומר לו, מה תגיד לו? מה תגיד להשם יתברך? הוא לא יודע שאתה צריך להתפרנס. הוא לא יודע. הוא היהודי הזה שומע שככה, התלמיד חכם הזה, הדרת פנים והכל בנועם. אמר לו, אתה מדבר על העולם הבא? אמר לו, תחכה פה, אל תזוז, אל תזוז. אומר, הוא רץ לחדר בפנים, הוא חשב, הולך להביא לו איזה מקל. לא יודע, ירדוף אחריו, מה יעשה לו? אתה אדם מבוגר, אתה לא יודע מה תהיה התגובה. חוזר מהחדר, הביא איתו קרטון של נעליים. נעליים, קונים נעליים, קרטון כזה גדול. פותח את הקרטון, ערימות של קבלות. כל הקרטון מלא מלא קבלות, מלא. פה נתן $20, פה $30. רבותיי, $30, תגיד, זה כמו 1,000 שקל היום. נתן סכומים רציניים, ערימות. פה קלה, פה ישיבה, פה כולל. תורם, ערימות של קבלות. אומר לו, אתה דואג לעולם הבא שלי? אמר לו, בבקשה. הנה העולם הבא שלי. אל תדאג לעולם הבא שלי. אמר לו אותו תלמיד חכם, אותו יהודי, אמר לו, תגיד, על החפץ חיים שמעת? עכשיו, זה אחרי מלחמת העולם השנייה. חפץ חיים כמה שנים לפני מלחמת העולם השנייה נפטר. אמר לו, יש לי תמונה שלו. אמר לו, מי לא שמע על החפץ חיים? אמר לו, אז אני רוצה להגיד לך, מה החפץ חיים אמר על מה שאתה מראה לי עכשיו? אתה מרשה לי להגיד לך? אמר לו, בוודאי. אמר לו, אז בוא תשמע. אמר לו, תשמע ממני, מה החפץ חיים אומר? אמר לו, אם אדם, יש לו חנות. ויום אחד ראית שהחנות סגורה. מה זה אומר? שהבעל הבית הלך? למה סגורה? מה קרה? אולי נסע לחופש עם אשתו. אולי הלך לטיול, אולי הוא לא מרגיש טוב, יום אחד לא פתח את החנות, מחר יפתח את החנות. אמר לו, אבל מה קורה, שואל החפץ חיים, מה קורה אם ראית שאת השלט מעל החנות, הורידו אותו? מה זה אומר? שבעל הבית סגר את החנות, הוריד את השלט, למה אין שלט? כנראה שבעל הבית סגר את החנות. אז אמר לו, החפץ חיים אומר, שאם יהודי לא שומר שבת, הוא הוריד את השלט. הוא את השלט הוריד. אין פה בעל הבית. אמר לו, ומעתה, גם גוי עושה צדקה. הוא אומר לו, ותגיד, גוי שעושה צדקות, יש לו עולם הבא? אמר לו, אין לו כלום. זה לא גרע מגוי שנותן צדקות, זה אותו דבר. אמר לו, אין לנו הרבה מצוות שנאמר עליהם, אות היא ביני וביניכם. אדוני, זה האות שלי ושלך. אות. אני ואתה, זה האות שלנו. אמר לו, שמרת שבת, שמת שלט, אני כאן. חס ושלום, לא שמרת, הורדת את השלט. אז הקין הזה, הדברים נכנסו לו בתוך הלב. למחרת, היה שלט, החנות ביום שבת סגורה. ככה היה.
מעתה ועד עולם, החנות ביום שבת סגורה. נגמר הסיפור. מספר בי אברהם מרדכי הזה, שבשבת שאחריה היה שלט שהחנות תהיה סגורה ל7 ימים עקב. אומר, ואותו יהודי זכה לשמור שבת האחרונה שלו בחיים, בזכות הדברים של היהודי הזה, של התלמיד חכם הזה. זכה שעשה תשובה, וקיבל על עצמו את העול של שבת, והרוויח מה שנקרא, זכה לקח את זה איתו. אבל אתם שומעים את העומק, אתה שומע את העומק, נכון, ערכי עליי הערך שלך, אתה יהודי, אין לו שוויות, אין לו שוויות. אבל ברגע אחד אתה יכול לאבד אותו. בעבור דבר אחד אתה יכול להוריד את השלט. אין פה צלם יהודי כבר. אבל בוא תראה מה בעולם נתן לך. בוא תראה איזה זכות. בוא תראה לאן אתה יכול לטפס. יש לנו מנוע. רבותיי, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מנוע. המנוע נקרא ארץ ישראל. זה מנוע, זה טיל. אתה יכול לקנות איתו משהו נצחי לעולמי עולמים. ראית? יעקב אבינו קנה אותו ב100 כסיתה. זה לנצח. יש לך נשמה, חלק אלוקה ממעל. בעולם נתן לך מנוע שאתה יכול לייצר איתו. שאתה יכול להתרומם איתו. שאתה יכול לעלות איתו. ולזכות להכל. לזכות להכל. אתה מוכן למכור אותו, אותי ביני וביניכם. רבותיי, זה לא מילים שלי, זה מילים של החפץ חיים. עם מי אתה משחק? עם מי? עם השבת של השם יתברך. ושם הראו בני ישראל את השבת. אומר, הקדוש ברוך הוא זה שלי השבת, היום הזה שלי. שחררתי את כולם ממני, ולא נתתו לגויה. שחררתי את כולם. ובאתי לקחתי אותך הכי קרוב אליי. איפה אתה הולך? לאן אתה עוזב אותי? אני פיניתי את כולם כדי להיות איתך. לאיפה אתה הולך? רבותיי, זה מה שטמון לנו פה בפרשה שלנו. בשתי המצוות העיקרות האלה. שדה אחוזה. ומצוות ערכין. התורה באה להעביר לנו מסר, יהודי אין לו ערך. אין ערך ליהודי. אין ערך לנשמה הזאת. אין ערך למה שאתה יכול לקצור פה בעולם הזה. אלו דברים שאין להם שיעור. אין להם שיעור. אין לזה בלי סוף. פקח את העיניים, תסתכל. תראה, אתה מאבד את הזמן, אתה מאבד את העולם. יש מצוות. אתה יכול רק להתכופף, להרים אותם, לאסוף אותם, כמו יהלומים שנמצאים על הארץ. קח אותם, תזכה בהם לנצח. איך יכול להיות שאדם מאבד את הזכות הזו שנקראת שבת? מאבד את הזכות הזאת שנקראת תפילין. איך יכול להיות? אותי, קשרתם לאות על יד, זה האות שלך איתי. אות, זה האות שלי איתך. ברוך השם, ברית מילה כולם עושים. שם העבודה היא לשמור על הברית, לשמור על האות, שישמר בקדושה, בטהרה שלו. זה העבודה שלנו, רבותיי. לדעת שלעולם הבא אין ערך, אין ערך. כל מצווה היא נצח, היא נצח נצחים. כל צדקה,
כל חיוך, כל מעשה טוב, כל עזרה שעזרת בבית, נצח. נצח. כל פעם שהייתה לך עוד קצת סבלנות עם הילדים, נצח, נצח. עוד דקה ישבת איתו לקרוא קריאת שמע על המיטה, נצח, נצח. ככה צריכים להסתכל. אומר הקדוש ברוך הוא, שים ערך לשדה, שים ערך לבן אדם ותגמור. זהו. אין לנו עכשיו זה. תעשה, זה נשמה וזה נשמה. זה חלק אלוקה ממעל וזה חלק אלוקה. מה אתה רוצה לשום אותו? בשווי ממוני? אין. אין שוויות ממונית לבן אדם. ליהודי אין לו שוויות ממון. הוא לא שווה. הוא לא שווה שום דבר שבעולם. מה שלא תשים עליו הוא לא שווה. זה הרבה הרבה יותר. הרבה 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 יותר. לכן התורה העמידה את זה, קצבה סכום מסוים, שם זה נעמד. חלק בארץ ישראל הוא הזכות שלך לנצח. אמר התורה זהו, זה הסכום. זה הסכום, שם תעצור. אצל כולם, לא משנה איפה. נדע להעריך רבותיי, נדע להעריך כי הם חיינו, הקדוש ברוך הוא נטע בתוכנו חיים נצחיים. נדע להעריך איך לשמור עליהם. להתחבר, איך לאסוף, איך לדעת לנצל את הזמן. בכבוד. ורש"י אומר, מה זה אם בחוקותיי תלכו? שתהיו עמלים בתורה. תהיו עמלים בתורה, ולכל אחד מאיתנו, רבותיי, ברור שעמל התורה זה ברור שהוא בראשונה התמדה בתורה. יש עמל בתורה, האדם מתאמץ להבין את התורה, אבל זה כבר לפי מדרגה. ולכן אני עוזב כרגע מדרגה. אבל עמל התורה שלנו זה לימוד התורה בהתמדה, ברצף, בקביעות. זה עמל התורה שנדרש מכל אחד ואחד מאיתנו. היה יהודי אחד, קראו אותו רבי אברהם יעקב ויינר. היה עילוי אמיתי. פעם אחת הוא בא לחפץ חיים, בא לחזון איש, וביקש ממנו, אמר לו, כבוד הרב, תן לי חיזוק, שיהיה לי התמדה בתורה. אז הוא אמר לו, תשמע, על החפץ חיים, אני מספר לך 3 דברים, 3 עובדות, מעשים בפועל שהיו. ידוע שרבו של החפץ חיים, רבי נחום מאודרונקה, משהו כזה, זה מאותו מקום איפה שהיה. ורבי נחום הזה היה, תחשוב אם הוא רבו של החפץ חיים, תחשוב מה הוא צריך להיות. ורבי נחום הזה היה כל לילה, אבל נכנס לבית מדרש, נועל על עצמו, ויושב לומד עד הבוקר. והחפץ חיים רצה כל כך לדעת מה הוא עושה. מאמצע הלילה עד הבוקר, מה הוא עושה? אני חייב לדעת. מה עשה? הלך, התחבא בתוך הבית מדרש, נו. יש כאלה בנחס, מה זה בית? מי שיש לו כאלה בנשת. הלך, נעל את עצמו בתוך הבית מדרש, והמתין. סיימו ערבית, הגבאי לא ראה אותו, התחבא. אומר, ואז הגיע רבי נחום, ממש בדיוק בחצות, פתח, אומר, הוציא איזה ספר, הוא לא יודע מאיפה אפילו הוציא אותו, פתח אותו, הוא מתחבא בעזרת נשים. פתח אותו, התחיל ללמוד בו, לא עבר דקה אחת.
והקיפה אותו, את רבי נחום, הזה אש. הוא אומר, אש. הוא חפץ חיים הרגיש עוד רגע, הנשמה שלו פורחת. מהעוצמה של הקדושה שפתאום נכנסה בתוך הבית מדרש, עוד רגע הוא הרגיש שהוא מת, רצה לברוח, בשקט ברח לדלת, הדלת הייתה נעולה. הוא אומר, שכב שמה באפיסת כוחות עד הבוקר. כשהוא סגר את הספר, אומר, נעלמה האש. אמר רבי ברוך בר, עליו השלום, אמר, תראה, זה שהקיפה אש את רבי נחום, רבו של החפץ חיים, זה לא חידוש כל כך גדול. זה חידוש, אבל לא כל כך גדול. הוא אומר, אבל זה שהחפץ חיים בגיל 15, כבר בגיל 15, אז הוא היה בגיל 15, זכה לראות את האש הזאת, אמר, זה חידוש עצום. תראה את המעלה שלו, את הגדולה שלו, בגיל 15 שנים. איך יכול להיות שהוא ראה את זה, הוא אמר, זה חידוש עצום. אמר לו, זו עובדה אחת, עוד סיפור אחד. אמר, החפץ חיים היה משתוקק למדרגה של נבואה. משתוקק. כמו שהרמב"ם כותב, יכול האדם להכין את עצמו לנבואה. יכול להכין את עצמו. אם יזכה או לא, זו עוד שאלה. אבל הוא, כשלעצמו, התכונן. הוא אומר, החפץ חיים היה שם. מספר, החתן שלו, של החפץ חיים, אומר שפעם אחת, אחיו של החתן של החפץ חיים, הוא עשה שבת אצל החפץ חיים. הוא עשה אצלו שבת. אומר, בסעודה שלישית הייתה רעבה דרעבין, עת רצון. אומר, החפץ חיים אמר דברי תורה על השולחן. הוא אומר, ואז הוא ברך ברכת המזון. רחם נא השם אלוקינו עלינו, ועל ישראל עמך. החפץ חיים חזר עוד הפעם, ועל ישראל עמך, ועל ישראל עמך. אומר, ואיזו התעוררות, משהו כאילו, ראית אותו כי הוא לא פה. והיה משמיע קולות, אוי, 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 היה צועק. ועל ישראל עמך, אוי, אוי, היה צועק. ובקושי הצליח לסיים ברכת המזון. אבל כשסיים את ברכת המזון, הוא פלט את המשפט הבא. הוא אמר שבמלחמת העולם הראשונה מתו 10 מיליון. לא יהודים, בני אדם. 10 מיליון, לא יודע כמה. 10 מיליון. הוא אומר, זה כלום מה שהולך להיות במלחמת העולם הבאה. אמר עוד כמה שנים. ואחרי שהחפץ חיים נפטר 10 שנים. פרצה מלחמת העולם השנייה. הוא ראה את הכל באותו רגע. באותו רגע הוא ראה את הכל. ככה מספר, הוא אומר, זה מה שהחפץ חיים אמר בפה שלו. זה כלום מה שהולך להיות במלחמה הבאה. אמר לו, זה עובדה, דברים שהיו, שקרו עם החפץ חיים. מספר 2. אומר לו עוד סיפור, אני מספר לך. אומר לו, זה היה עם הרב מפונוביץ', עליו השלום. למד אצל החפץ חיים. יום אחד הוא רואה את החפץ חיים, מלווה יהודי אחד, עד הפתח של היציאה מרדין. עד הלך איתו עד ליציאה מהעיר. חזר החפץ חיים, ניגש אליו הרב מפונוביץ', אמר לו, מחילה, מי זה התלמיד חכם הזה? שהרב ליווה אותו עד לפתח של רדין? מה קרה? אתה גדול הדור, אתה הרבן של כל ישראל, ממתי הרב מלווה? עד לשם ליווית אותו, מה קרה? הסתכל עליו חפץ חיים, על הרב מפונוביץ', אמר לו, אתה ראית אותו? אמר לו, אם ראית אותו, אני אגלה לך מי זה.
אמר לו, תדע, זה היה אליהו הנביא. אמר לו, ואשריך שראית אותו. אמר לו, אשריך. זכית, אם אתה ראית אותו, אז אני מגלה לך מזה. אומר לו החזון איש, לאותו תלמיד חכם, אותו עילוי, אמר לו, יש מעשה מפורסם עם החפץ חיים, שהיה איזה דיבוק אחד, נכנס באיזה יהודי אחד, והחפץ חיים לקח 10 מהתלמידים שלו, והכניסו אותו בתוך הבית מדרש, ולא היה מוכן שאף אחד יהיה, רק 10. והיו שם 10, והתחילו לדבר איתו. והיו שואלים אותו, תגיד, אתה יודע מי זה החפץ חיים? הוא עונה להם. הוא אומר, הוא תן הגדול, ככה אמר עליו, הוא תן הגדול. שאלו אותו את הדיבוק הזה, תגיד, מה מעלתו של החפץ חיים בשמיים? אמר להם, ההתמדה שלו, לימוד התורה שלו, היא המעלה הגדולה שיש לו. לימוד התורה שלו בהתמדה, היא המעלה הגדולה שלו. אמר להם, לימוד התורה בהתמדה, ככה ענה הדיבוק הזה. אמר לו החזון איש, אז עכשיו בוא תשמע. יש לך עובדה שהחזון איש רואה אש כבר בגיל 15. יש לך עובדה שהחזון איש, החפץ חיים, סליחה, יש לך עובדה שהחפץ חיים רואה אש בגיל 15. יש לו גילוי אליהו הנביא בגלוי. והוא משתוקק למדרגה של נבואה, והוא כבר כמעט שם. ובשמיים מה מחשיבים אותו? על ההתמדה שלו. על זה שראה, זה מעלה. זה לא זה חפץ חיים. על זה שיש לו גילוי הנביא, לא זה החפץ חיים. על זה שלמד בהתמדה. אמר רב יחזקאל לוינשטיין, אמר תשמע, אתה שומע סיפור כזה, אז זה כמו משל לסוחר. אדם סוחר, יש לו איזה חנות קטנה. הוא נוסע ליריד כדי לבחור איזה סחורות לקנות. אז הוא עלה, בכרכרה עלו גם אנשים שהם יש להם סניפים בכל הארץ, אולי גם בכל העולם. והם מדברים ביניהם, והוא שם אוזן קשבת. אומר, בוא נשמע. אני לקנות סחורות כמו שהם קונים בחיים לא יכול. אני יכול להשתוות אליהם, אני יכול לקנות בכמויות שהם קונים. אבל אני יכול לשמוע מהם איזה סחורה הכי טובה. מה הכי הולך? ואולי גם אני אביא קצת מהסחורה הזאת, שיהיה לי ברכה, יהיה לי קצת. אז אמר הרב יחזקאל לוינשטיין, אמר תשמע, שמספרים לנו על גילוי אליהו, שהיה לחפץ חיים, אנחנו יכולים לחלום על זה. זה טוב, חלומות טובים, למה לא? תלך לישון עם חלומות. זה בסדר גמור. ואולי לראות איזה אש, גם זה בסדר, אם תחלום קצת. אבל יש איזה סחורות שאתה כן שייך בהם, ואתה כן יכול לקנות אותם. וזה דבר שכן נוגע אליך, וכן יכול להועיל לך להתקדם. למה לא תתפוס אותם? זה אמרו לו. בשמיים מחשיבים אותו, את החפץ חיים בעבור ההתמדה שלו. אין דבר כזה, רבותיי, שיעור תורה בהתמדה, קביעות עיתים לתורה. זה בבחינת העמל שלך שאתה יכול לקנות אותו. זה כן שייך למדרגה שלך. זה כן חלק ממך, שבעבורו אתה יכול להתקדם ולהתרומם בעבודת השם. אז תניח לגילוי אליהו. עזוב את זה עכשיו. עזוב את זה. בוא תיקח את הסחורה שאתה כן יכול לקנות. אז זה בעצם מה שאמר לו החזון איש. אמר לו, תדע לך, בהתמדה אתה כן יכול להגיע. תהיו את החפץ חיים.
אבל אתה כן יכול להגיע לאותה התמדה, לאותו לימוד ברצף, בלי לוותר אף פעם על שיעור תורה. אמר לו, אני אספר לך עוד דבר, שתדע מה זה לימוד תורה. אמר לו את אותו מעשה מפורסם, הבח, רבי יואל סירקיס, הוא לקח לחתן לביתו את התז. הוא התז, יש לו חיבור לשולחן ערוך. והוא סיכם איתו שהוא יהיה יושב ילמד תורה, והבח הוא ייתן לו מנת בשר כל יום הביתה. אני אחראי, פרנס אותך. אתה תשב תלמד ואני אדאג לך. באמת כך היה 10 שנים ברציפות. כל שבוע שולח לו לכל השבוע, זה לבת שלו, זה לחתן שלו. שולח להם מה שצריך, עופות, דגים, בשר, מה שאתה צריך, הכל. עבר 10 שנים, הבח ירד קצת מהעושר שהיה לו. ולא היה לו כל כך אותו דבר לשלוח. אז הוא שלח לו ריאה. שלח לו, במקום שלח לו צלי כתף, שלח לו ריאה. באותו יום שאכל התז את הריאה הזאת, הרגיש חולשה קצת. הוא רגיל לאכול בשר ראש, צלי כתף, אדוני. יושב ועוסק בתורה, אבל עמל. באותו יום שהוא הרגיש קצת חולשה, הלך לבית הדין, אמר, אני מבקש, תביאו את הבח לדין תורה פה למחר. למחרת, הבח מקבל תביעה מבית הדין, אדוני תבוא עכשיו, הוא הרב של העיר. פתאום הוא מקבל תביעה, דין תורה, תובעים אותך. הסתכל במכתב, מי תובע אותו? חתן שלו. הוא, מה קרה? מגיע לדין תורה, אמר להם, כבוד הדיינים, תסתכלו מה כתוב בתנאים שאנחנו התחתנו. הוא לקח אותי על דעת שיביא כל יום צלי כתף, בשר ראש, לא פחות. תראה מה זרק לי ריאה. ישבו הבית הדין, התחילו להתפלפל. אמרו לו, אדוני, יש לנו ראיות ערוכות שריאה זה נקרא בשר לכל דבר ועניין, מה אתה רוצה? הביאו ראיות מפה, מפה, מפה. אמרו, בסדר גמור, גם הביא לך ריאה, זה בסדר, זה נקרא בשר. אמר להם, תכתבו את זה, תכתבו את הפסק, תחתמו, כתבו, חתמו, אמר להם, תודה רבה. יצא. ראו אותו אחרי יום, יומיים, אנשים, התחילה, שמועה עשתה לכל, שמעת. באו אליו לתז, אמרו לו, תגיד, מה קורה איתך? 10 שנים שפך לך, מה קרה? יום אחד הביא לך ריאה, מה אתה עכשיו? אמר להם, התז, תשמעו טוב. אומר, אני כל יום הוא הבטיח לי שאני אביא לי בשר, הייתי לומד בעמל, בשקידה. אומר, אותו יום שהביא לי את הריאה, לא הצלחתי ללמוד אותו דבר. מה אני אעשה? לא הצלחתי. שעה שירדתי מהעמל שלי בתורה, נמתח הדין על הבח ועל כל בני ביתו. נמתח עליהם הדין בשמיים. ראיתי את זה בשמיים, רצתי לבית הדין, שיפסקו מהר. כשם שהסכימו והתירו לכם בית דין של מטה, יפסקו פה. מה יגידו? זה בשר? זה בתוך התנאים נכנס? אם פסקו בתוך התנאים, נסתלק הקטרוג. אמר להם, מה אני אעשה? רציתי להוריד מעליו את הקטרוג. אמר לו החזון איש, תראה. מה זה? כמה עכשיו רבותיי? במקום יאכל צלי כתף אחריה, כמה זה פגע לו בעיון? כמה? נגיד 100% עיון, נהיה 80%. זה קצת ירד, זה לא, הוא לא הלך עכשיו, זהו, יושב בזה, לא יכול ללמוד. זה לא ככה. למד, אבל לא אותו דבר עד הסוף. תראה מה זה עשה בשמיים. ראית מה זה עשה בשמיים? אמר לו החזון איש, ראית מה זה עשה בשמיים? הוא אומר לו, אז בוא תראה מה הערך של לימוד תורה. בוא תראה מה הערך. אתה רוצה עכשיו שיגיד לי, אומר לו, תן לי איך אני מתמיד. אמר לו, בבקשה, אז בוא תשמע.
אמר רבי אלחנן וסרמן, הוא תלמיד של החפץ חיים. הוא אומר את זה בשם רבו. שהגמרא בקידושין אומרת, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת הבלין. אז הוא אומר שכשאדם יושב ועוסק בתורה, יש לו כלי מלחמה. רבותיי, הוא יכול להשיב מלחמה שערה. כשאדם לא עוסק בתורה, הוא פשוט לא מוגן. אין לו שום דבר שיכול להגן עליו. אומר בשם החפץ חיים, אפילו יעשה עבירות חמורות, חס ושלום. נכשל. מה יעשה הבן אדם? נכשל פה, מכשילים אותו פה. אבל הוא יושב ועוסק בתורה, יש לו עדיין תקנה. למה? האור שבא מחזירם למוטב. אבל אם חס ושלום, אם חס ושלום הוא מבטל את השיעור תורה שלו, אין לו הגנה. אין לו שום דבר שישמור עליו. צא ולמד. יעקב אבינו. הוא אומר, תראה, עם מי היצר הרע, עם מי הבעל דבר, נלחם יותר מכל האבות הקדושים. אברהם אבינו, לא ראית נלחם איתו. יצחק, אומר יעקב אבינו, לא עזב אותו. לא עזב אותו. נלחם בו. למה? זה עמוד התורה. יעקב אבינו היה יסוד של התורה הקדושה. וישכב במקום ההוא, מלמד שרק בלילה הוא שכב. כל אותו הזמן, מה הוא? יושב ועוסק בתורה רגע אחד. עם מי נלחם היצר הרע יותר מכולם? עם מי הוא עלה חזיתית? אומר רבי אלחנן וסרמן, קורא לך את הלשון שלו. מה שמע מרבו. לא אכפת לו ליצר הרע שיהודי יתענה ויבכה ויתפלל כל היום, ובלבד שלא ילמוד תורה. הוא ייתן לך להיות בעל מדרגה בתפילה. הוא ייתן לך להיות, אתה תהיה צער השכינה. מה לא ייתן לך? אבל לימוד תורה הוא ינעל אותך, אין לך חשק. אתה יכול להיות בעל חסד, זה לא מפריע לו ליצר הרע. הוא משחרר אותך. אתה רוצה לעשות חסדים? אני אעזור לך לעשות חסדים. אני אעזור לך לעשות חסדים. הנה אברהם אבינו, עזב אותו. אתה רוצה להיות מידת הדין, להיות גבורה, אומר לו בבקשה, אני אעזור לך. עזב אותו גם הוא. יעקב אבינו, תיתן אמת, זה התורה. לא עזב אותו רגע אחד. מצרה לצרה, מצרה לצרה. אומר רבי אלחנן וסרמן, למה? זה לא מפריע לו שעושים חסדים. זה לא מפריע לו. איפה מפריע לו? איפה אתה קובע איתים לתורה, זה מפריע לו. איפה אצלך זה יהרג ואל יעבור, זה מפריע לו. ואתה תשמעו גמרא, הגמרא אומרת במנחות, אבימי, תני מנחות ברב חסדה. אבימי, רבי אבימי, למד מסכת מנחות בבית מדרשו של רב חסדה. אומרת הגמרא, ואבימי ברב חסדה תני, ואמר רב חסדה כולפה תבי בלעה מאבימי עלה דאיש מעטתה. אומרת הגמרא, אומר רב חסדה, אני חטפתי מכות. כולפה זה מכה. על אותה שמועה, הגמרא מציינת שם את השמועה, היא מביאה אותה, אני קיצרתי קצת. אומר רש"י, אלמה רב חסדה תלמיד דאבימי אבא. זה לא הבנתי. מי הרב, מי התלמיד? בגמרא כתוב שאבימי, רבי אבימי, הלך ללמוד מסכת מנחות אצל רב חסדה. אומרת הגמרא, ורב חסדה מעיד לנו שהוא חטף מלכות מאבימי. על איזה שמועה אחת שהוא לא אמר טוב. אז אומר רש"י שמלמד, תלמד מכאן, שרבי אבימי הוא הרב, ורב חסדה הוא התלמיד. אז איך התהפכו היוצרות? שמע מה הגמרא מתרצת? אבימי מסכתא התעקר לה. ואתה קמא דרב חסדה ואת קורי גמרא. אומרת הגמרא, רבי אבימי שכח. את מה הוא שכח? הוא שכח את מסכת מנחות שהוא למד.
עכשיו, אחרי שהוא שכח מסכת מנחות, אז הוא הלך לביתו של רב חיסדא כדי ללמוד את זה בחזרה. הוא רוצה לזכור את זה. אומרת הגמרא, ולישלח לב וליתי. אומרת הגמרא, אז למה לא קרא לו רבי אבימי שרב חיסדא יבוא אליו? לא הבנתי. למה רבי אבימי הוא צריך ללכת אליו? סבר, הכי מסתיה מילתדפה. אמר רבי אבימי, אם אני אלך אליו, לתלמיד שלי, יהיה לי יותר סייעתא דשמיא. רש"י אומר, משום יגעתי ומצאתי. שומע? לא יודע איזה פלא מה שכתוב פה בגמרא. הגמרא מלמדת אותנו שלא רק עמל התורה זה מה שאדם משתדל לא לאבד, זה מה שאדם מעיין. גם שאדם מסלק מעל עצמו מניעות שיש לו, גם זה נכלל בתוך עמל התורה. שומע? עכשיו, אני הרב, אני אלך לתלמיד? איך אני אלך לתלמיד? אדוני, הוא לומד אצלי, אני אבוא אליו? עכשיו, זה קרה מקרה, הוא לא זוכר. הוא אומר רבי אבימי, אני מתגבר על המניעות שיש לי. דוחק את הכבוד שלו החוצה. ורש"י מכניס את זה, משום יגעתי ומצאתי. הוא מכניס את זה בתוך היגיעה ועמל התורה. נמצא רבותיי שכל אדם, שכל הפרעה שיש לו, פעמים זה מצד העבודה, פעמים זה הבוס שלך, פעמים זה מצד אשתך, היום צריכה אותך דחוף. ואתה מצליח להתגבר בדרך כזו או אחרת. וזה התגברות בנפש, זה משהו בנפש, זה הפרעה, זה מפריע לי, זה לא נותן לי מנוחה. ואני מצליח להתגבר, וכן להגיע. זה נכנס בתוך עמל התורה. שומע, זה אם בחוקותיי תלכו, זה נחשב עמל התורה שלך. אז מה שאתה לפעמים מתמודד עם כל מה שקורה איתך מסביב, וכל הניסים, מתי קורים? ביום שאתה קבעת ללכת ללמוד תורה. הכל קורה ביום הזה. הכל. הכל הוא יודע להמתין ולהציף אותם 20 דברים, הכל ביום שאתה קבעת. ואיפה העמל שלנו? כמו אבימי. התגברות הנפש. תתגבר על הקושי הזה, על מה שהוא מציף לך. ותדעו רבותיי, זה העומק. זה העומק שאנחנו עמלים והם עמלים. זה. זה ידוע, חידוש עכשיו אני אומר, אבל תמיד חשוב לחזור על זה. אתה הזמנת ארון ממישהו, קבעת איתו מידות, הכל איזה צבע, וקבענו מחיר, אדוני, זה המחיר. זה עולה ארון 1,000 שקל. תגיד, יכול להיות בעולם שאחרי שהוא ייצר את הארון והתקין לך אותו בבית, אומר, אדוני, אני רוצה עליו 2,000 שקל. 2,000 שקל? מה קרה? אומר לו, תאמין לי, בניתי לך את הארון הזה עם 40 מעלות חום. הייתי גמור ולא ויתרתי. אמרתי, אני אעשה לך, אני אעמוד בזמן, תדע, עם אינפוזיה צמודה, בניתי לך את הארון. על אקמול עם כל יום 2, אחרי כל שעתיים עוד 2. תן לי 2,000 שקל. מה הדין? מה אתם אומרים? שחקו עליו. אנוני, מה אתה רוצה? לא הבנתי. סיכמנו 1,000 שקל. שקל. אל תעשה צחוק מעצמך. אומר החפץ חיים, יש 2 שבאו לשיעור תורה. יש אחד בא עם 40 מעלות חום. שניהם למדו אותו דבר, שניהם למדו דף גמרא. תבחן אותם בסוף השיעור, תבחן אותם בסוף היום, שניהם יודעים את הדף גמרא בעל פה. אותו דף, בדיוק אותם מילים. תגיד, שניהם מקבלים אותו שכר? אבל לא אותו דבר. אנחנו עמלים, והם עמלים. אנחנו עמלים ומקבלים שכר.
למה רבותיי? כי אנחנו מקבלים שכר גם על מה שמסביב. זה שהיית חולה ובנית את הארון, זה לא מעניין אף אחד. מבחן התוצאה הוא מעניין. אם הארון עומד, חי, כמו שצריך, במקום שלו, לפי המידות, קיבלת את הכסף. אם חולה, לא חולה, זה לא מעניין. ואצל הקדוש ברוך הוא זה לא ככה. איפה מתחיל להשתדרג השכר שלך? איפה שהוא יציף לך. תתפלל שיציף לך. תתפלל שיציף לך קושי. כי כשיש לך קושי, שם אתה מקבל את השכר היותר גדול. הקדוש ברוך הוא גם את זה מכניס בתוך העמל התורה שלך. הרבי בריסק, עליו השלום, שהיה מלמד את הבן שלו. אז תוך כדי הם היו מגיעים לקושיות, היה שולח אותו, אומר לו, תבוא לפה, תלך לפה. פעמים באמצע הלימוד, אומר לו, קום, תלך לשם עכשיו. שולח אותו לשליחות. וזה 3-4 פעמים. בא אליו, אמר לו, אבא, למה ככה? אני רוצה ללמוד, עזוב אותי. יש מלא אנשים שילכו, למה אתה שולח דווקא אותי? כעס עליו הרבי בריסק, כעס עליו. אמר לו, תגיד, נראה לך שסתם אני שולח אותך? בכוונה אני שולח דווקא אותך. אני יכול לשלוח מלא אנשים אחרים. אבל אני רוצה להרגיל אותך, שגם שאתה עכשיו הולך לאיזה שליחות, עדיין אתה צריך לעסוק בתורה. אז מה אם הלכת לשליחות? יש קושייה, נכון? תחשבן אותה כל הדרך. תתגבר ותסלק את כל המניעות שיש לך, ותישאר בכל מצב. רבותיי, זה אם בחוקותיי תלכו למדרגה שלנו, ההתמדה, הרצף. לא לוותר, לא לוותר. לפום צערה, אגרה. השכר שלך משתדרג, השכר שלך מתעצם. המעלה שלך גדלה, שאתה עומד מול הקושי. שאתה מסלק כל הפרעה נפשית שיכולה להיות. זה לא נפשית, חולי, אלא הפרעה שפשוט תורדת את השכל, תורדת את המוח. לא נותנת לנו מנוחה. שמה מתחיל העמל, שמה בוחנים אותנו, את זה רוצים מאיתנו. אנחנו מתקרבים לשבועות. מתי זה הזמן שאנחנו נראה שהתורה הזאת חביבה לנו, נראה שהתורה הזאת חשובה לנו. לא נוותר עליה בשום מצב. לא נוותר על השיעורים שלנו, על הקביעות עיתים שלנו. כל אחד המרבה, מי שיכול להרבות, כל אחד במקום שלו. מה שלקחת אתה לא עוזב. מה שלקחת אתה נלחם. נלחם בשיניים. משם אתה מתרומם. משם אתה מתעלה. משם אתה מתקדם. רק בזה, זה הכלי מלחמה שלנו. עם זה אנחנו מקבלים את הכלים. עם זה אנחנו מקבלים את הכוח של בראתי יצר רע, בראתי לו תורה תבלין. שמזכה אותנו שנזכה, נזכה לעמול בתורה, לא לוותר, כי הם חיינו, לאורך ימינו בהם נהגה יומם ולילה, אמן ואמן רבי חנן בן הקשיא, אמן.